רציתי להשתמש בחול, לא בחמר עצמו, וליצור מעין שקיעה של הדמות שלי, של הפנים. ואז ניסיתי לבנות את הגינה הגדולה בחוץ, וזה היה יותר מדי גינה, וחיפשתי חול, והיה לי קשה להגיע לחול שממש כמות של 100-150 קילו שיהיה לי. המלך מצא אותי, וחושבת שהוא שימש לי הרבה יותר חזק מחול במסר הסופי שרציתי להעביר. היו לי כמה ניסיונות, רציתי ליצור בעזרת מיכל וגם עדי דמויות פשוט שכובות, ואני מפזרת עליהן מלח וזה יוצא את הקונטור של הגוף. זה היה לי נראה יותר מדי יפה, יותר מדי צורני, והיה לי גם קשה להתמודד עם הדמויות האלה, הוא בחלל כל כך גדול מבחינת פרספקטיבות והכל, אז שזה היו ניסיונות. וגם כשעשיתי את הטביעות רגליים בהליכה, וזה בהתחלה ממש טביעות רגליים היה, זה גם היה לי נראה צורני מדי, והלכתי על זה יותר מופשט. מה שקרה שמתחתי, היה לי בעיות העיקריות שלי, זה היה הרצפה השחורה. הרצפה פה שחורה או שאת שמת בד? הייתי חייבת כאילו להתקשר על האלבד, כי הוא הכי זול והכי קל להשתמש בו כרגע. ופחדתי מאוד מהקטע שזה בעצם יצור כפלים, וזה לא משנה כמה אני מתח לזה, תמיד יהיה לי את הכפלים של המפה. וזה בסופו של דבר, בהתחלה טיפה נלחמתי עם זה, ואז פשוט נתתי לזה לזוז מעצמו, וזה צייר את עצמו. אני חושב שבעיניי, כאילו כשאני מסתכל על העבודה של אלן, אני לא מדבר עכשיו על החוויה, אני מדבר כאילו על המקום הדידקטי נגיד של העניין. קודם כל אני מרגיש את המחויבות הטוטלית של עדן לפעולה שהיא עושה. והמחויבות הזאת יש לה הרבה היבטים, גם באמביציה של קנה המידה של ההתמודדות עם החלל, בבחירה של המקום של החלל, בלא לוותר לעצמה בדברים. זאת אומרת, היא עשתה תהליך, היא ניסתה דברים, הדברים לא עבדו, היא לא הייתה שבעת רצון, אז היא לא ויתרה, אלא היא המשיכה הלאה. זאת אומרת, יש אמביציה, יש מוטיבציה, יש תשוקה אל הדבר, והמקום הזה מוביל, בעיניי מוביל אותך למקומות נהדרים בתוך העשייה. המחויבות הזאת היא באה לידי ביטוי גם כן באמת לא רק במקום הזה של להתמודד עם חלל כזה דבר, אלא גם במקום הזה של למשל להיות קשובה לאסנס, למהות של הדבר עצמו. זאת אומרת, למשל, נגיד מה שאת אמרת על הבד השחור. להבין איפה נמצא העיקר ואיפה הוא התפל. לדעת ולזהות איך אפשר לקחת בעיה טכנית ולהמיר אותה ליתרון הבעתי וויזואלי. לא לבוא ולומר, אוי זה לא הצליח לי, אוי זה לא כמו שאני רוצה, ואז כאילו להיכנס למין מאבק של אגו עם העבודה, כאילו אני אכתיב לזה ואז זה נראה קלאמזי, ואז זה נראה כאילו עם כל רואים את האי יכולת לפתור את הדברים בהתעקשות הזאת, אלא דווקא לבוא ולוותר כאילו על האגו, ולבוא ולראות מה העבודה מציעה, איזה דברים יש בתוך העבודה שיכולים להיות
סוג של מכפלת כוח בתוך העבודה, להבעה של רגש ולהבעה של תחושה, ולעבוד איתם, לא להתנגד אליהם, אלא לזרום עם הדברים האלו. אני חושב שזו חוכמה גדולה מאוד בעיניי, זה בגרות גדולה מאוד, זה בגרות כאומן בעיניי מאוד גדולה במקום הזה של לדעת איך לזרום עם הדברים ולהפוך אותם לחלק מהתהליך של היצירה, במקום להיות תקוע במקום הזה של אני אחליט איך זה ייראה בסוף כאילו, ולא לדעת להשתמש במקרה שקורה בתוך התהליך עצמו. אז כאילו אני חושב שבאמת כאילו זאת היא עבודה שהיא לא עבודה סטודנטיאלית. אוקיי, זאת היא עבודה שיכולה לעמוד בסטנדרט של אומן, של עבודה בוגרת במקום הזה, מבחינת המחויבות שלך ומבחינת האופן שבו את עושה את הדברים. וכאילו על זה באמת כל הכבוד בעניין הזה. אני חושב אפשר לפרש את העבודה הזאת בכל מיני כיוונים. אני גם כן באמת לא חושב שעבודה, כאילו המקום של ההשר שאנחנו מעניקים לעבודה, זה הדבר הכי חשוב. כל אחד לוקח את זה לכל מיני מקומות שלו. זאת אומרת, מה שחשוב זה שהעבודה מסוגלת לייצר, או מייצרת את ההזמנה לדבר הזה. מייצרת את ההזמנה לחוויה, מייצרת את ההזמנה להרגיש משהו. הרי לא יכולה להיות לנו אחריות על מה כל אחד ייקח מזה, זאת אומרת אם מישהו אחד רואה את זה כמקום מרגיע ושלב, או השני ייקח את זה למקום דווקא מאיים ומפחיד. כי זה באמת כל אחד בא עם מחוזות נפשו לתוך הדברים האלו ועולם האסוציאטות שלו בתוך הדבר הזה. אבל זאת עבודה, שוב פעם אני אומר, נגיד, שאי אפשר להתעלם ממנה, אי אפשר להתעלם מהנוכחות הפלסטית שלה, ומכך שהיא טובעת ממי שמסתכל עליה לחוש משהו. אתה לא יכול לעבור על זה בחטף וכאילו להתייחס לזה כאילו לא ראית שום דבר. מהבחינה הזאת אני חושב שיש פה באמת מהלך מאוד, גם מאוד מחויב שלך, והמחויבות הזאת היא ניכרת בפרמטרים הפיזיים של העבודה, ומול המחויבות הזאת היא נולדת או נוסדת המחויבות של מי שמסתכל בעבודה. ואני חושב שזה איזשהו ערך שבאמת סוג של הזמנה לכולם בנקודה הזאת של לא בשימוש לעשות דווקא נגיד עבודה גדולה, אוקיי? זאת לא הנקודה. עבודה גדולה זה רק עוד איזושהי הזדמנות, אבל זאת הזדמנות להיות, ללך, זה אופן מסוים של טוטליות. אפשר להיות טוטלי גם כן בעבודה מאוד קטנה, אבל הגודל למשל, נגיד במקרה הזה, הוא חושף את המחויבות הטוטלית של עדן לתהליך, ומול הטוטליות הזאת אי אפשר להישאר שווה נפש. אבל אני חושב שיש לך פה הישג פנטסטי. אני חושב שיש לך סוג של, זה לא רק בעבודה הזאת, זה גם בעבודה הקודמת שאת הצגת בגלריה, מחויבות למהלך שלך, ונכונות ללכת עם הדבר הזה עד הסוף ולא לוותר. לא לחשוב על המאמץ שכרוך בדבר. ואני חושב שזה כעמדה, אני חושב שזה גם כיוצר, זה חוויה מדהימה כשאתה עושה את זה. כאילו זה המקומות, זה הרגעים שבהם אתה יכול לשכוח את עצמך ולהיות לגמרי בתוך העבודה. וכחוויה זה חוויה מדהימה, זה כמו להופיע במובן הזה. וזה גם, זה גם מה שמביא בסופו של דבר את העבודה למקומות שהם הרבה יותר רחוקים מהמקומות שהיית יכול להגיע אליהם אם היית עובד באופן שהוא מחושב ומושכל, ושבו אתה עושה את השיקולים של כדאי להשקיע, לא כדאי להשקיע, כדאי להתאמץ, לא כדאי להתאמץ, כאילו
המקום הזה שבו אתה לא עושה את החשבון ואתה מתמסר לחלוטין לתוך המהלך הזה, זה מקום שלוקח אותך למקומות שאם היית עושה את החשבון אף פעם לא היית יכול להגיע אליהם. ואני חושב שבזריקה הזאת שלך לתוך התהליכים, לתוך הדברים, אני חושב שהדברים מדברים בעד עצמם, כאילו... אני חושב שאת באמת מגיעה להישגים מאוד מאוד יפים.